נכנסתי, אני לא יודעת, יש כמה אנשים מוזרים בשומר. שלום, מה נשמע? כפרה, אתה חדשה פה? מה נשמע? איך השם? איך? עמית. עמית? עמית. מה זה עמית? עמית זה... לא. מהיום אתה מיטל. יושב עליך עמיתל נודרת, באמא נודרת יושב. אבל אני לא רוצה שיקראו לי עמיתל. שחררי ממנה, חדשה, רדי מהר. יאללה דוד, רד. אולי קח קצת אקמול מחנה, יעזור לך. מי זאת חנה? את שואלת מי זאת חנה? חכי מותק. תכירי את נתיב, שבתאי, והוא עם הקורקינט. קורקינט. נתיב הזה, טלטלים בחזה. חזה, הסתכלת על הראש שלו, וואו. כמה יש לו על הראש? מי זה נתיב? ומי זה שבתאי? אז את שומעת? סוף השבוע כבר נגמר, כולם חוזרים איתי לכפר, ראשון הגיע ולא קם, להחתים נהיה בדם, ומה יהיה יפה שבתאי, מה לא מכניסה, כולה חולצה, התמחות בפינת חי, תומר די נמאס, אוכלים פה גש, אתיופי ננס, עוד יום עובר, מדריך עופר, שיחת קבוצה, יאללה מה את רוצה, נתיב עובר, תגמור מהר, לעשן, השינשין ישן, עוד יום עובר, מדריך עופר, שיחת קבוצה, יאללה מה את רוצה, נתיב עובר, תגמור מהר, לעשן, השינשין ישן, זה לכבוש את לב ליבה, אבל אסור כי היא קטינה, מגניב אותה למחששה, ביחד נעשה זריקה.